שבת שלום ומבורך לכל הצופים היקרים. השבוע אנחנו נתחיל בספר דברים ונמצאים בערב תשעה באב, ואני אומר משפט השבוע, דברי הירושלמי, כל דור שלא נבנה המקדש בימיו כאילו נחרב בימיו. זהו אהבת ישראל. ולכן אנחנו נדבר על חורבן הבית, חורבן בתי מקדש, שזה נובע מחורבן הלבבות. בפרשתנו כתוב, ויאמר ואומר עליכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם, השם אלוקיכם הרבה אתכם, והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב. השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. יש פה סתירה בדברי משה רבנו. משה רבנו אומר מצד אחד, לא אוכל לבדי שאת אתכם, השם ירבה אתכם ככוכבי השמיים לרוב, אתם יותר מדי גדולים עליי, מרובים. ואז מה הוא ממשיך? השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. מה אתה מתכוון? יהיה קשה פי אלף? אז מה הכוונה שלו? אתה אומר קשה בכמות הזאת להנהיג אותם, ואתה אומר להם יוסיף עליכם פי אלף, אז יהיה קשה פי אלף. מה ההסבר בדברי משה רבנו? כמובן שיש לזה הרבה הסברים, אבל אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. בעצם נתבונן שאנחנו מוצאים, חז"ל מגדירים את עם ישראל בשני מצבים. ישנם שני מצבים שמאפיינים את עם ישראל. ישנו מצב שעם ישראל נחשב עושים רצונו של מקום, וישנו מצב שאינם עושים רצונו של מקום. מה זה נקרא לעשות רצונו של מקום? או לא נגד רצונו של מקום? זה פשטות, כל אחד ייקח את זה למקום שהוא מבין, שמקיימים את כל התורה ואת כל המצוות ומדקדיקים וכו' וכו' וכו', לא חסר מה לומר. אבל בואו נתבונן מה חכמים מלמדים אותנו. מתי עם ישראל מכונה בשם עושים רצונו של מקום? ומתי אינם עושים רצונו של מקום? הגמרא במסכת יומא בדף ג' עמוד ב' אומרת, פסוק אחד אומר רבי אלעזר, פסוק אחד כותב, ועשית לך ארון עץ, ועשית בלשון יחיד. זה בחומש דברים. פסוק שני כתוב בשמות, ועשו ארון הצישיתים בלשון רבים. אז למה פעם אתה אומר בלשון יחיד ופעם בלשון רבים? אומרת הגמרא, כאן בעושים רצונו של מקום, וכאן כשאינם עושים רצונו של מקום. נמצאנו למדים, חכמים מגדירים, מתי זה נקרא עושים רצונו של מקום? כשאפשר לדבר עם כלל ישראל בלשון יחיד, ועשית ארון עץ. כל עם ישראל. אהבת עם ישראל. כשיש מידת אהבת עם ישראל, אפשר לדבר לכל עם ישראל בלשון של יחיד. אבל כשאינם עושים רצונו של מקום, כאשר יש חורבן הלבבות, אז צריכים לדבר ועשו בלשון רבים. כי מה שמדברים עם זה, זה לא מדבר לשני. זהו המפתח לשתי דרגות או בשני מצבים שעם ישראל יכול להיות. ושתי המצבים האלה הם המפתח להצלחה, לסגסוג, לביטחון, לכלכלה ולחורבן עד הסוף, מקצה לקצה. וחכמים מלמדים אותנו וחוזרים ושונים על כך. במסכת בבא בתרא בדף צדיק ט' אומרת הגמרא, מצאנו בקרובים, בתורה כתוב, ופניהם
איש אל אחיו. ואילו בדברי הימים כתוב, הקרובים פניהם אל הבית. זאת אומרת, לכאורה יש פה סתירה. איך הם מעוצבים? האם מעוצבים פניהם איש אל אחיו, או פניהם אל הבית? משיבה על כך הגמרא, כאן בעושים רצונו של מקום, כאן באינם עושים רצונו של מקום. ללמדנו שוב, כשכל אחד מסתכל על השני, פניהם איש אל אחיו, חושב על השני, דואג גם לשני, בראש מעייניו הסיוע והעזרה לשני, אז הקרובים הם נמצאים, זה עושים רצונו של מקום, יש אהבת ישראל, אז פניהם איש אל אחיו. זה מסומן מהשמיים בעיני שהקרובים מסתכלים אחד על השני. אבל כשכל אחד דואג רק לביתו, לבצר את מעמדו ואת כלכלתו ועסקה וכו', אז פניהם אל הבית. היות ויש פירוד הלבבות, זהו ביטוי נוסף למצב הזה. ישנם עוד מצינו, גם כן בדומה לכך, הגמרא במסכת ברכות אומרת בדף למדה, פעם אחת כתוב בנביא הושע, ולקחתי דגני ביתו. ופעם שנייה בחומש דברים כתוב, ואספת דגניך. מה ההבדל בין שני הפסוקים? פעם אחת התורה אומרת שהאדם עצמו צריך לשבת ולעבוד ולאסוף את כל הפירות, את כל התנובה שגדל לו בשדה, ואספת את דגניך, אתה בעצמך תעבוד קשה. ופעם שנייה ולקחתי את דגני מוכן, בלי לאסוף, בלי כלום, עלה מוכן. איך זה הולך? אומרת הגמרא, כאן שעושים רצונו של מקום, כאן אינם עושים רצונו של מקום. אם עושים רצונו של מקום, אז יש לך עבדים ושפחות שישרתו אותך ויעשו לך את הכל. אבל כשלא עושים רצונו של מקום, יש פירוד הלבבות, אז ואספת דגניך תעבוד קשה על הכלכלה שלך. הביטחון של עם ישראל. אומרת הגמרא במסכת סוכה בדף כ"ט, שעם ישראל יש כוכבים ומזלות שמסמלים את המצב של העולם כולו. וכשיש ליקוי לבנה, זה מסמל חס וחלילה על עם ישראל. אבל מסיימת הגמרא ואומרת, אם כל זה, אם אינם עושים רצונו של מקום, אבל בזמן שעושים רצונו של מקום, אין השפעה של המזלות על עם ישראל. המפתח שלא יהיה שום אומה ולשון, לא תוכל לשלוט על עם ישראל, אם עושים רצונו של מקום. אחרת, גם אנחנו כפופים לכוכבים ולמזלות. ולכן הגמרא במסכת כתובות בדף סמך וב, מספרת הרבן יוחנן בן זכאי, שאחרי החורבן כשהיה הולך ורוכב, רוכב ירושלים, הוא ראה את ביתו של נקדימון בן גוריון שאוספת שעורה מהגללים של הבהמה. מה אמר רבי יוחנן בן זכאי? אמר, אשריכם ישראל, בזמן שעושים רצונו של מקום, אין כל אומה שולטת בהם. בזמן שאין עושים רצונו של מקום, אז הקדוש ברוך הוא מוסרן ביד אומה שפלה, ולא ביד אומה שפלה, אלא ביד בהמתן של אומה שפלה. יורדים עד שאול תחתית. זאת אומרת, מכל מאמרי חז"ל האלה אנחנו למדים. ישנם שני מצבים של עם ישראל. עושים רצונו של מקום, הוא לא עושה מרצונו של מקום. המפתח לכלכלה, לביטחון, להצלחה, עושים רצונו של מקום. מה זה עושים רצונו של מקום? אהבת עם ישראל. כשיש אהבת עם ישראל, שורה שכינה בעם ישראל, כל השפע, כל הברכות, כל ההצלחות, מאירות פנים. אם חס וחלילה יש את הפירוד הלבבות, שאין עושים רצונו של מקום, אז יש את כל האסונות, אנחנו כפופים לטבע, משתעבדים לאומות העולם, אין ברכה במעשה ידיו של האדם, כיוון שאינם עושים רצונו של מקום. זה המפתח. האבא שלנו בשמיים הרוצה מאיתנו, כמו כל אבא שרוצה את כל הילדים ביחד.
שכולם יאהבו אחד את השני. לא רוצה אבא, לא רוצה לראות בין הבנים, מריבות, מחלוקות. זהו אבא שבשמיים. זה הרצון שלו הבסיסי. זה המפתח. לכן בא ואומר משה רבנו, אוכל לשאת לבדי תרחכם ורבכם, והשם ירבה אתכם ואינכם ככוכבי השמיים לרוב. עם ישראל יש להם שני מצבים, נתברכו בשתי סוגי ברכות. מצד אחד להיות ככוכבי השמיים, מצד שני כויה זרחה כאפר הארץ או ככל הים אשר לא יספר מרו. מהו ההבדל בין שתי הנוסחאות? אם עם ישראל עושים רצונו של מקום, מתברכים להיות כאפר הארץ, ככל הים, ואם לא עושים רצונו של מקום, ככוכבי השמיים, כל אחד הוא כוכב. כשכל אחד הוא כוכב, והוא רוצה לקבל את כל הביטוי ואת כל המשמעות, הוא חושב רק על עצמו, קשה להנהיג כזה עם. לך תנהיג אלפי כוכבים, כל אחד הוא ממלכה בפני עצמה. אומר משה רבנו, אני לא מסוגל, אני לא יכול להנהיג אתכם. הנכם היום ככוכבי השמיים, כל אחד כוכב, כל אחד באופן עצמאי, אין חיבור ביניכם. אבל אני אומר לכם, יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים, אין לי בעיה. אבל ויברך אתכם כאשר דיבר, כאשר אמר לאבותיכם, שכויה זרחה כאפר הארץ, ככל הים. מה זה כל הים? כל גרגיר נשען על הגרגיר השני. אין פרידה, אין חילוק. כולה ביחד, מחוברים ביחד. הווה אומר, מאזינים עיקרים, צופים עיקרים, צריכים לדעת דבר אחד. אנחנו נמצאים בזמן של חורבן בית המקדש, שעדיין קיים בימינו. ואומר הירושלמי, כל דור שלא זוכה שבימיו נבנה, גם אם היה בית המקדש קיים, היה נחרב. לכן אנחנו מחשיבים את המציאות כאילו עכשיו נחרב. כי גם אם היה בנוי, היה צריך להיחרב. כי אם היה ראוי שיבנה, אז הוא היה עכשיו נבנה. הווה אומר שאנחנו עדיין בקטגוריה של אינם עושים רצונו של מקום. עדיין יש חורבן הלבבות שהביא את חורבן בתי המקדש. ותפקידנו דווקא בתקופה הזאת, כל אחד לעשות כפי יכולתו, איך לקנות את מידת אהבת ישראל. היא המפתח להצלחה, לביטחון. מי שזוכר את מלחמת ששת הימים, מה קרה אחרי מלחמת ששת הימים? שימו לב, יכלנו ללכת בשווקים שלהם, בבתים שלהם, בערים שלהם, של כל המוסלמים, כל הערבים. מי יעיז לגוע בילד? אני כילד הייתי מסתובב בחברון, בשער יפו, בשוק שלהם, הייתי הולך לעזה. מי יעיז לגוע ביהודי? פחד היו עליהם, פחד אימים. מי היום יעיז ללכת לעזה? הוא יחזר משם מרוסק, מסקית. מי יכול ללכת לכל המקומות שלהם? הם מסתובבים ולא מפחדים, ואנחנו לא מסוגלים, אנחנו רועדים. איך מתהפך המצב? הגמרא מגלה לנו. בזמן מלחמת ששת הימים הייתה איזו אהבה מיוחדת במינה. הייתה כזו אווירה של אהדה ואהבה מבלי להסתכל. לא עדה, לא מפלגה, לא פוליטיקה, שום דבר. הייתה כזו אהבה. מי שעובר ברחוב היו עוצרים לו טרמפ. לא משנה מה, מה אתה צריך, אולי אפשר לעזור לך. כשיש כזו אהבה, עושים רצונו של מקום, אין שום אומה בעולם שיכולה לשלוט. אנחנו שולטים על כל הבריאה. אבל כשלא עושים רצונו של מקום, כל המצב מתהפך. ולכן המפתח הוא אהבת ישראל. אני מסיים בסיפור קטן. מסופר על רשי, הפרשן הגדול של כל התורה כולה, שלקראת סוף ימיו הוא עשה שאלת חלום לדעת היכן הוא יהיה מקומו בגן עדן.
מי יישב על יד מי הוא יישב בגן עדן. וגילו לו, אמרו לו, יש גביר אחד, רבי אברהם, שגר באיזה מקום, באיזה מדינה, בברצלונה, והוא יהיה השכן שלך. מעניין? מי זה השכן הזה? מה הוא עושה? מה טיבו? האם זה מה שמתאים לי או לא? רש"י לעת זקנתו החליט שהוא רוצה ללכת לראות, למרות שניסו להנים אותו. כבר הוא זקן, מבוגר, זה קשה. אמר, בכל מחיר הוא חייב ללכת למקום הזה כדי לטעות על קנקנו. ונסע לשם, והתקבל בכבוד מלאכים, והתחיל לשאול ולשאול, אולי אתם מכירים גביר בשם זה וזה? בטח, מכירים, זה גביר מפורסם, הוא גביר גדול. מה טיבו? איך הירת שמיים שלו? לא עונים. הוא לא מקבל תשובות, הוא מבין שהדברים, לא יודע, עדיין לא ברורים. הוא מחכה ומשתוקק לראות את הבן אדם הזה, ולראות על מי המדובר, מי יש אחר שלו בגן עדן. וכמובן שכולם נהרו לבית של רש"י, איפה שנמצא לאכסניה כדי להתברך, להתייעץ. גדול עם ישראל היה. ובתוכם היה גם הגביר הזה. והנה הגיע אותו גביר, גם כן לקבל ברכה ועצה רש"י. מי לא היה רץ? ובעודו נכנס אצל רש"י, אמרו לו שזהו הגביר, הודיעו לרש"י שזה הגביר, שאתה מחפש אותו, תדע, זה הגביר. אז הוא הושיב אותו, רצה לשוחח איתו, לטעות על קנקנו, להכיר מי הוא, מה המעלות שלו, איך הוא יהיה השכן שלו. בתוך שהוא יושב איתו קצת מדבר, התפרצה לחדר איזה אלמנה, והתחילה לצרוח ולצעוק ולבכות. והיא בוכה, כבוד הרב, אני לא מסוגלת. אתה לא יודע, המצב של הבת, הבת שלה, היא תרסה עם איזה אחד, שידוך, והוא עזב את השידוך, כיוון שהציעו לו, לבחור, נדוניה גדולה, והוא עזב אותה והיא בוכה כל הזמן, ולי אין את האמצעים האלה. ואיך אפשר לעמוד בזה? אומר לה, ומי הוא זה שהוא עשה לך את זה? מי? אולי ניקח פרטים, ננסה לקרוא לו. אמרה לרש"י, זה הבן אדם שיושב אצלך עשה את זה. הגביר הזה. כנראה נודע לה שהוא הלך לרש"י, ניצלה את המצב. וצעקה וצרחה, ורש"י היה עמום, ריבונו שלום, זה השכן שלי. איך הוא סוגל? מה הוא הולך לעשות? ככה הוא הולך לעשות, לקחת מסכנה, אישה אלמנה, את השידוך. אמר לה, טוב, בסדר, הוא יטפל בזה, רש"י אמר לה. הוא יושב איתו, מדבר איתו, אומר לו, איך אפשר לעשות כאלה דברים? אומר לו, אני לא ידעתי, עכשיו רק אני שומע כזה דבר. לא, חס וחלילה, מי יעשה כזה דבר? אמר לו, כבוד הרב, אין לך מה לדאוג. אני מסדר את הכל, אין לך מה לחשוש שום דבר. תרגיע אותה, הכל יסודר. ואני אזמין את הרב לחתונה בעזרת השם. טוב, רש"י מחכה לראות מה קורה, והנה מה קרה. אותו עשיר הלך לבית, קרא לבת שלו, אמר לה, תראי ביתי היקרה, החתן הזה הוא כבר היה מאורס, ולא ידענו. וזה בת של אלמנה, והיא בוכה מאוד. אין אפשרות שתתחתני איתו. את חייבת לוותר עליו, ואת כל הנדוניה אנחנו מעבירים להם, והכל יהיה בסדר. קרה, הסכימה, שכנע אותה, קרא לאלמנה, אמר לה, ולחתן, אמר לו, תשמע, אתה צריך לדעת שהכלה שלך זה הקודמת שהתארסת איתה, וכל הנדוניה שהבטחת לך לבת שלי, אני נותן לך את זה, כאילו זה בת שלי, אבל אתה חייב להתחתן איתה. רק איתה תתחתן, והכל בהסכמה ובשמחה, וזה החתונה שתהיה, נעשה אותה כאילו הבת שלי. וכך היה והזמין את רש"י. ואז רש"י בא, הוא רואה, הוא היה המום. אמר, כזו אהבת ישראל יש לו. עכשיו הבנתי למה הוא שכן שלי בגן עדן. זה אהבת ישראל. כל אחד צריך לדעת, זה המפתח של החיים. לדעת, להיזהר מחורבן הלבבות, שזה מביא חורבן בתי מקדשות.
כי כל דור שלא נבנה בימיו כאילו נחרב, וכל אחד יכול להיות שותף לבנייה או לחורבן. במאה הדברים תלויים, תלוי בך באהבת ישראל. ככל שתגדיל את אהבת ישראל, אתה בונה מבונה בית המקדש, וחס וחלילה ההפך, אתה ממחריבי המקדש. יעזור השם שנזכה כולנו להטמיע בקרבנו אהבת ישראל. אמן ואמן.